הים, העובדה שאנחנו כאן, היום, אנחנו עושים את המרכז הזה, העובדה שהוא נתרם לאופקים, בהחלט יגרום לכך שהקשר הזה ילך ויתחזק, ילך ויגבר, ואנחנו מקווים ששיתוף הפעולה בינינו יהיה טוב יותר בעתיד. בהחלט, עצם הקיום של מתנ"ס כזה, עצם העובדה שהוא קיים ויהיה פתוח לקהל. שלום וברכה לערוץ הקהילתי. עד כמה יכולה לתרום להווי התרבותי באופקים החנוכתו של המתנ"ס החדש? יש בכך בעצם נקודת ציון למקום שלא היה בעבר באופקים. יוצא מן הכלל, מרהיב ביופיו, נהדר בתחולתו. אני חושב שהמגוון הרב של הפעילויות שאנחנו נקיים בתוך המתנ"ס, בשורה של תחומים, בשורה של גילאים, החל מהגיל הרך ועד הקשישים, בשורה ארוכה מאוד של תחומי פעילות, אני בטוח שזה יביא לכך שהקהילה שלנו כאן באופקים תהיה הרבה יותר מאוחדת, הרבה יותר מגובשת, יהיה מה להציע לה בשורה ארוכה מאוד של תחומים. אין ספק שזו נקודת ציון מרחיקת לכת מבחינת אופקים לקראת שנות ה-2000. אתה שותף לדעה שזו חגיגה גדולה לאופקים מהווי התרבותי? אין ספק שבלי קיומו של מבנה כזה אי אפשר היה לעשות כלום. והעובדה ששמנו דגש בשנים האחרונות על עצם קיומו, על עצם בנייתו, והשקענו המון המון מאמצים והמון משאבים כדי להגיע לרגע הזה, אני בטוח שתושבי אופקים ייהנו ממנו בשנים הבאות כמו שלא נהנו בעבר. אני מאוד מודה לך. תודה גם לכם. שלום לכם, ברוכות הבאות לאופקים. אפשר להכניס אותם פנימה, נכון? כן? רוצים לצלם את הפריפריה. מיכאל מנהל פרפקט, תודה. איזה? אמירה, אמירה, בואי אמירה. אוקיי, נכנס. בואו נתחיל. שלום אופן. כן. שלנו. שלום גברת רבין. שלום. מה נותן לך ביקור כזה באופקים, בעיקר מהעובדה שנחנך פה מתנ"ס השמו של יצחק זכרונו לברכה? זה, טוב, זה עוד חוליה בשרשרת של מקומות שמוצאים צורך לקרוא איזה מוסד ציבורי על שמו של יצחק, ואני חושבת שזה נובע מתוך המהות שנהרג מנהיג שרק טובת הציבור וטובת העם והשלום והביטחון עמדו לנגד עיניו אל מול חוסר אנוכיות, חוסר נהנתנות, חוסר דאגה לעצמו לחצי רגע אחד, ולדאבוננו נפל על משמרת השלום,
נרצח על ידי יהודי, ונדמה לי שזה השאיר את כולנו במעין טראומה שמתמשכת עד עכשיו. ואני לא חושבת, אני לא זוכרת על כל פנים, שהיה מנהיג שכזה פרץ רגשות פרץ אחרי, טוב, לא היה מנהיג שנרצח. אז כאן זה גם הרצח, וגם האיש שהצטייר כסב ואב של האומה כולה. וכך הרגיש כל אחד ואחד את הצער האישי, כאילו הצער הוא הצער האישי שלו. והצער האישי הזה מתחבר לצער של כולם יחד, הוא בא לביטוי בדברים מסוג זה, שהם קוראים לכל מיני אתרים, בתי ספר, בתי חולים, שדרות, רחובות, קריות חינוך, לחברת החשמל, האורות רבין, איך נקרא שם המרכז הזה. על כל פנים, ללא סוף או ללא גבול, זה לא נגמר, אין לזה סוף. ועוד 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 רוצים שהשם יצחק רבין יהיה חלק מהקהילה שלהם. יצחק קיבל פה... חיי יום יום שלהם. יצחק קיבל פה אזרחות כבוד, אפילו הכריז על אופקים כעיר. האם את רואה בביקור שלך סגירת מעגל? אני לא רואה בביקור שלי כאן סגירת מעגל. אני אמרתי לך, אני רואה בביקור הזה שלי חוליה בשרשרת ארוכה של אותם הדברים שנעשים לזכרו, ואני כרעייתו, אלמנתו, נמצאת כאן כדי להשתתף באירוע שמתקיים להנצחתו. אני מאוד מודה לך. אני אבא.